עד עכשיו לא קיבלנו פנייה רשמית עם הצעה ריאלית כדי לאפשר מעבר כזה או אחר, ולכן עוד כל עוד לא קיבלנו, אז הוא נשאר והחוזר שלו. אני רוצה לשאול אותך, אלון, עלה כאן לשידור ביום ראשון אלישע בהחלט מאמן שגם בתקופה לא טובה, גם אחרי זה אומר הכל, אבל אחד הדברים שאמרתי לו, לא הילד הזה פיללה אלונה שהשקיעה והביאה את אלישע לוי, ויש לו שחקנים טובים בסגל, ויש לכם רק ארבעה ניצחונות. לא לזה, אם הייתי מדבר איתך בתחילת העונה, אומר לך שזה המאזן, היית אומרת לי, אני לא שם. אני חושבת שגם אלישה וגם אנחנו מאוד מוחזרים, במיוחד פתיחת הסיבוב השני, שהוא פתיחת סיבוב שנראה מאוד מבחינתנו. יש לי כאן סיבות קיצוריות, אנחנו מבינים אותם, רואים אותם. בעניין הזה יש קונסנזוס בינך לבין אייל, אבל בוא עם רונן עוד שאלה, כי אני מבין מדבריך שבכל אופן מדובר רק בטיסה לפלרמו, אפשר גם בדרך חזרה לבוא לעוד מסע ומתן, כלומר הכל עדיין פתוח. א', אני עדיין פה ואני אדבר עם אבי גם על ערן וגם על עוד דברים, זה לא קשור לאיפה ערן. ערן יש לו חוזה בפלרמו, צריך להתאמן שם ולשחק שם, שזה לא כזה רע. יש גם עוד כל כך הרבה מועדונים באירופה, אתה יודע, עוד שאלה בסוגיה הזו, בסגה הזו, רונן, האם רועי כהן, אחרי שמועמדותו של זהבי ירדה, לפחות לפרק הזמן הזה, האם רועי מועמד להצטרף למכבי? זה לא אותו שחקן, זה לא אותו תפקיד, אין לזה קשר בכלל בין העניין של ערן לבין הקשר של אלרועי. מכבי יש לה בארסנל הרבה שמות של שחקנים שבחינתם הם אופציה. אני מתארתי שג'ורדי והצוות המקצועי בכלל עושה שם את המחשבות שלו לגבי כל השחקנים של אלרועי. ואם יחליט להביא אותו, יביא, זה לא משהו ברור. תקן אותי אם אני טועה, שני לקוחות מפורסמים